יודע שאין לי הרבה עוקבים, אבל זה לא מנע מיאנגו דלי להחליט שאני כן סוג של משפיען. לכל 760 עוקבים שלי באינסטגרם, כן. יאנגו דלי החליטו שגם אני משפיען. אז אני נותנת לכם עכשיו קוד קופון. לי יש קוד קופון, משאל, לי יש קוד קופון. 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 כי אני משפיענית רשת. מה שקוד הקופון שלי נותן לכם זה 35% הנחה לקנייה שלכם. פלוס משלוח חינם. תשתמשו, תהנו, תחגגו. מטורף. שיתוף פעולה ראשון. סורי, נזכרתי בבדיחה. זה נוח, זה יעיל, זה מהיר. כל הציוד שקניתי, המיקרופונים והרינגים לא היה לשווא. ושווה לכם לנסות. נותן לי מהאינסטגרם, כן, תודה. אני פשוט באמצע משהו.